כיף לנו שהם פה והם עושים חיים משוגעים, ורוני הייתה כאן במחזור הקודם והיא רוצה להישאר פה, ויוסי מתאר שזה אחד החוויות הכיפיות שהיו לו, והם כמו כמעט. כי מאמא זה גנוב, כי מאמא זה אני, אין שם בטירוף. היי, אני דנה. היי, אני יובל. אנחנו מהולנד, אני דרכתי שנה שעברה בכמר הכרמל, והיה לי כל כך כיף שהייתי חייבת לספר גם לאחי שיבוא להדריך. זה המחזור השני שלי כבר, וזה מדהים. אני נהנה בכמר, זה כמו הבית השני שלי. כמר זה המשפחה השנייה שלנו. כי כמר זה הקיץ, כי כמר זה הגוף. So it's my first year in כמר, and it's great here. כי כמר זה אינדיאני, כי כמר זה גנוב, כי כמר זה אני. אנחנו מגיעים כל חיץ לארץ, וכל את הקשור רוצה אילוף כלבים הזו פה, אבל יש לנו גם כאלה שעשו סרפינג וקורס צלילה וטניס. I still want a dog. ורוצים להיות מדריכים כבר, מכינים את דור העתיד. אין פה כמעט. כי כמעט זה הגוף, כמעט למה אקשן בדרוף. Hello, my name is Ju, I'm from France, and it's my first time here in כמעט. And I have and I want to come back here next year. It's